העורב שרצה להיות לבן. לזוג עורבים נולד גוזל קטן. אמו דאגה לו והאכילה אותו בקן הקטן, ואבא לימד אותו לעוף. כשלמד העורב לעוף, התרחק מהקן, הוא הביט סביבו וראה יונים לבנות. הוא הביט ביונים בקינה, כי תמיד הם קיבלו יחס וזרעונים. הוא קינה גם בתוכים שקיבלו מחמאות על קולם הנעים. הוא כל כך רצה להיראות כמו התוכים הצבעוניים. אבל הכי הרבה הוא קינה בטווסים המרהיבים. העורב הביט ביונים וחשב לעצמו, אולי בני האדם אוהבים את היונים כי הן לבנות? אולי זו הסיבה שהם דואגים להן ואותי הם מגרשים? העורב הצעיר היה עצוב מאוד כי גם היונים ברחו ממנו. יום אחד החליט לצבוע את נוצותיו בלבן. העורב נכנס לתוך דלי של צבע ויצא צבוע כולו לבן. אחרי שנצבע בלבן, הלך ליד היונים וניסה ללקט זרעונים. למרות צבעו הלבן, הבחינו היונים כי הוא עורב ומיד ברחו ממנו. גם חבריו העורבים סילקו אותו כי לא האמינו שהוא עורב. העורב היה עצוב מאוד. הוא בכה ואמר לעצמו, אסיר את הצבע מעליי ואחזור להיות עורב. הוא עף אל הים הגדול כדי להסיר את הצבע הלבן מעליו. בזמן שניער את נוצותיו מהמים, זיהו אותו חבריו העורבים והצטרפו אליו. העורב כל כך שמח שחבריו חזרו לשחק איתו. הוא למד את הלקח ואמר לעצמו, לעולם לא אתבייש במי שאני. ואתם ילדים, זכרו, כל היצורים בעולם שונים זה מזה, אך לכל אחד יש יופי מיוחד משלו. הסוף, נתראה בסיפור הבא.